אוקיי, שלום לכולם, אני איתי וזה עברי. לא היה לנו סרטונים כי היה תקלה. עברי היה לו לוז צפוף, היה לו משהו, ואני חיכיתי לו, אז יאללה, בוא נתחיל. אני ועברי הבאנו באטל רויאל, שילוח, ועברי, תגיד שלום. שלום. אוקיי. אני השתדרגתי קצת, יש לי סקין. סקין וואו. לא יודעת. מה, גם לי נתקע מלא המשחק. לא, עברי, פה דחוף. פה דחוף, שנה כיוון. נחתו שם 5 אנשים, שנה כיוון. ואחד ניסה לבוא אלינו. בוא נחת את חצי מפה. נעלם. הנה. הוא עלה פה למעלה נראה לי, ונעלם. מי ירד? אני יורה על זה. למה אפשר כאן? אתה יורה, לא יורה. אוקיי, נו. לא אני רואה. עד שברו יורה. יש לי מטית וביג. איזה טמבל, יש לו גם את הכרטיס. הרגתי. הרגתי את הבן אדם שברח לך, היה לו כרטיס, זה דפוק. בוא עברי. אוקיי, בוא נכסבת. דלת פה. תודה. מה? כן. הנה הוא. לא. סליחה. סופר. זה גם נחשב, לא? זה גם נחשב. זה לא השלים לי את המשימה. טוב, אתה מקבל מזה. אתה יודע אם יש לי את הגפלר הזה. רואה אותו במוין. נוק. סנייפר. מה? סנייפר. איפה חזר? עכשיו אני צריך את זה. מה אתה רוצה? צריך. יורים עליך, אתה לא רואה. בבנת שלי. אני לא מוצא בן. יש בעיה בכוונת. הלו, זה רק במים. שתפסתי שם. לא הייתי צריך לתפוס. איפה הסימון שיש פה שם? אתה רוצה לראות את הבוס? אין פה בוס. יש. לקחו אותו. מול העיניים שלי. אוקיי, הבן אדם פה. אוקיי, איפה אתה? פעם תזכור לא לעבור. באמת טוב. הרגתי אותה. תמי. את הבוסית. אבל הבן אדם פה צריך. אוקיי. הנה תעשי את זה. ואני אצא.
יש לי אפיק. או, לכם, עברי, מה? אנשים פה. אני מת, לא שמת. שמת קיט. מת. טוב שלך עברי. גם אתה קיבלת? אני רואה. איפה מה אתה צלצלים עליי? אתה שומע את זה? כן, ברור. הודעות. שני מכוניות. עברי. מה? הוא אקר 100%, הוא הורג אותי. זילו. אין לי כל כך איך. רק קצצתי לי שנייה. לא, M2, תברח. אין לי איך. למדרגות. אוי, אתה מפת. בוא איתי, עברי, בוא איתי. אתה מחפש? אוקיי, 1 או 2. אני מתחבא. 1 או 2, תגיד מהר. 1. בוא. איך פה מטורף פה. מה? אוקיי, עכשיו תהיה כוס. תהיה כוס. אוי, אוקיי? בוא איתי. אישור. בוא איתי לפה. אתה רואה אותי? איפה אתה? פה, אני קופץ. כן. בוא לפה. אתה בצד אחד ואני בצד. אתה יודע מה? אני גבר, אני עכשיו מסתובב פה בכל מקום וקופץ. קופץ, כן. שאני לא אראה בך. לא זה הפריד זה. אם הוא עולה. מה? איפה עליי? אני יודע. זה המחבוש שאמרת? לא. הופה. תחבים ידיים. מה? זה אותו דבר. לא. כן, נו. בוא. לא משנה. בוא נסתכל על... איפה אתה? בוא לפה. בוא נלך עכשיו על 2. נרץ פה למדורה. מה? כן, אני יודע. עכשיו, תעלה פה בזיפ. עכשיו, אתה הפוך לי מתנה, אני הופך להיות המבורגר. עכשיו, נעשה את זה ההפך, אוקיי? אתה תהיה שם. לא, אוקיי, ככה. לא, אבלע אותך. מול ההמבורגר. ככה. הנה. טוב, אין לו סיכוי איפה שאנחנו בכל זאת. לא, אפשר לעלות. לא נראה לי שהוא יודע. איתי הוא פה! אוי, איתי תברח. מה? זה בשלוש עליי. אני בדקתי שם. איזה אני. אוקיי, אני עוקב אחרי אחד.
כנראה משלשל האחרון. בא. איזה מהם? לא, שנייה, כן. נדנדה. או. זו? לא, פה. אליי, בצד. בפינה. פה. בפינה. לא, איפה ש... כן. תירה בנדנדה. תירה. למה? לא תהיה לנו נדע, כנראה זה פגע בשניהם. טוב, לא נורא, עכשיו אני אעזור לו. היי. עברי, אתה פה? זה אתה? זה אתה זה אני.